ובטח הרבה רוטף. אחרי זה חסה. וגם, אני לא שוכח על הקציצה ואני עוד לא הספקתי להכין את זה. בשביל זה אני יכול לקחת מחבת, אבל זה לוקח הרבה זמן. אני צריך לקחת אש. מגניב, זה יצא. זה מריח טוב מאוד. כן, כן, זה נכון. נו, כמה זמן אני יכול לחכות, כן, אני כאן. כן, כן, זה כמעט מוכן. עכשיו יש עוד כמה קווים וזהו. זהו. הנה, אדון, המבורגר בשבילך, בתיאבון. סוף סוף. אז מה? זה נראה מעורר תיאבון. כל כך טעים. כן, כן, אני כבר הולך. הוא באמת אהב את זה? איזה מקסים אני! יש!